הגענו להרצאה האחרונה שלנו במסגרת ה-MDRT, אחריה נעבור לכנס הכללי. את ההרצאה הזו יעביר לנו האיש המקסים שהחל את דרכו המקצועית כסוכן ביטוח חיים בשילוח. בגיל 19.5 עסק בביטוח חיים במסגרות שונות, החל מתפקידי ניהול בחברות כמו מנולייף, מנורה וכלל ביטוח, וכלה בבעלות על סוכנויות ביטוח. בשנת 2001, לאחר יותר מ-20 שנה בעולם הביטוח, החל את חייו מחדש בקליפורניה, ובמהלך 9 שנות שהותו בארצות הברית, השתתף ב8 מפגשי MDRT, מהם 6 Court of the Table ו2 Top of the Table. הוא הוזמן לדבר במפגשי MDRT גם ב-2010 בוונקובר. בנוסף לרישיונות לביטוח חיים וניירות ערך, הוא מחזיק בתואר שני בשירותים פיננסיים, אותו סיים במכון לעסקים ופיננסיים בלה-הויה שבקליפורניה. בין מגוון תרומתו לקהילה היהודית בסן דייגו, נמנים שירות בוועדת ישראל וראשות הוועדה לשנת חגיגות ישראל ב-60 בפדרציה היהודית, ושירות כנשיא לשכת המסחר היהודי-אמריקאית בעיר. לאחר 9 שנים כמתכנן פיננסי בסן דייגו, הוא נמצא כאן איתנו היום כדי לחלוק עמנו את סיפור מסעו האישי והמקצועי המופלא. ביקשתי ממנו שב10 הדקות האחרונות של ההרצאה ייתן לנו זמן לשאלות. אני מקווה שזה יתאפשר. בואו נקבל בקבלת פנים חמה ביותר את טיבי זוהר. תודה. תודה רבה. שומעים אותי? וואו. חלק מהדברים לא ידעתי על עצמי, אני לא מאמין. בשנת 2001, בינואר, ב3 בינואר, נחתי עם אשתי ו2 ילדים בגיל 10 בסן דייגו. והיום אני עומד פה לפניכם 9 שנים אחרי, בסביבות 3.5, מעל $3.5 מיליון פרמיה ב9 שנים. ואני יושב אתמול עם חברים מקסימים בארוחת ערב, אני לא מאמין שאני רואה אותם אחרי כל הזמן הזה, ואני יושב ליד רם עמית אתמול בערב, ואוכל את הארוחה הנפלאה הישראלית, כי כשבאים מארצות הברית, מאירועים מהסוג הזה שעושים פה, אנחנו שוכחים שם איך זה לאכול. בדרך כלל זה 2 עלים קטנים בהתחלה, ועוד איזה חזה עוף בגודל של מדליה קטנה של אולימפיאדה, ואני יושב ליד רם עמית, ופתאום מתחיל לרטוט לי האייפון שלי. ומתחת לשולחן בשקט אני מסתכל, ואני רואה שמתקשר אליי מייקל שפירו. באמצע ארוחת ערב אני יושב פה, ומייקל שפירו מתקשר פעם אחת, ואני לא עונה. מתקשר פעם שנייה, ואני לא עונה. אני כותב לו מתחת לשולחן טקסט מסאג' I'm attending a formal dinner in Israel. What's up? אני נמצא בארוחת ערב רשמית בישראל, מה קורה? חשבתי נשרף לו הבית. מייקל עונה לי, call when you get back. I have a second lead for us. Good luck with your presentation. Wish I was there. תתקשר כשתחזור, כי יש לי לקוח בשבילנו. הלוואי והייתי שם. לפי שם המשפחה אפשר להבין מאיזה עם הוא, שפירו. שפירו הוא רואה חשבון, אחד השותפים רואה החשבון שלי בסן דייגו. אני קורא לו הרקמה השרירית שלי. ודאי שמעתם שאנשים שיש להם רקמה שרירית מפותחת, הרקמה עובדת לשרוף את הקלוריות כי הם יושבים. וזה נפלא, כי פשוט השריר עובד במקומך, אתה לא צריך ללכת להתאמן, אתה כן צריך כדי לפתח אותו, אבל הוא עובד גם כשאתה יושב. אני כותב למייקל שפירו חזרה, I'll be back on the 24th, feel free to schedule the week after. תרגיש חופשי לקבוע לנו פגישות
עם הלקוחות כשאני חוזר. הוא כותב לי חזרה, אוקיי. אני פה הבוקר בשביל להסביר לעצמי, אפילו לא לכם, כי אני מסתכל בראי ולא מאמין, איך באמת אחרי 9 שנים שאני מגיע לאיזשהו מקום שאין לי מושג שום דבר מה קורה שם, עם משפחה, במין חוצפה ישראלית מפגרת כזאת, אני בעצם מסוגל היום לקבל כזה דבר, וזה מה שמעניין. אז קודם כל, ב-2001 אני מגיע לשם, אני נוחת והולך ללמוד לבחינות לביטוח. כשאין לך לקוחות ללכת אליהם, אתה כמובן שוקע בטכניקה. אז אני הולך לעשות רישיונות. אז בסביבות ינואר אני נרשם, פברואר אני נבחן, מקבל רישיון ביטוח חיים, בריאות. במרץ אני מנסה עם חבר שפגשתי בקורס לעשות דברים כמו שהאמריקאים עושים. בינתיים יש לי רישיון לביטוח חיים, עוד אין לי רישיונות אחרים, ואחד הדברים שבארצות הברית היו עושים בזמנו, זה מושכים את הרישום של מי שלקח משכנתה לבית, ומתקשרים ואומרים, או שולחים לו בדואר, שהוא יצטרך ביטוח כדי שאם הוא ימות, אז המשכנתה תשולם. אז אני הולך ועושה כמה כאלה, ועושה כמה ריסקים, ואני לא רואה שזה הולך להביא אותי לשום מקום. אחר כך אני עושה כמה סמינרים. בארצות הברית זה מאוד מקובל לשלם איזה $5,000 על כל משלוח כזה, של איזה 10,000-15,000 גלויות, עם הזמנה לארוחת ערב או ארוחת צהריים. אתה מוציא כסף גם כדי להאכיל את האנשים, ואחר כך מתפלל אלוהים שהם יעשו משהו איתך. אני בא בישראל, כל הזמן שואלים אותי שם, How come all of you Israelis think outside the box? איך יכול להיות שאתם חושבים כולכם מחוץ לקופסה? אני אומר להם, חבר'ה, באנו מארץ בלי קופסה, אנחנו עוד לא בנינו, 60 שנה. חכו, תהיה קופסה, כרגע אין קופסה, כולם חיים מחוץ לקופסה, אז חושבים מחוץ לקופסה. ואני בראש הישראלי הדבילי אומר, לא יכול להיות שאנשים מתפרנסים פה ככה. באפריל חשבתי, אמרו לי, אולי יהיה יותר טוב, יהיה לך רישיון לניירות ערך, אז אני הולך ללמוד לרישיון, מתכונן לבחינה, זה קצת יותר קשה מביטוח, מבחינתי. במאי אני מקבל רישיון לקרנות וביטוח משתנה. בארצות הברית יש מספר רישיונות, זה רישיון שהיה הכי קל לי להשיג דבר ראשון, וביוני אני יוצא לכמה פגישות עם אחרים, ואני חושב לעצמי, טיבי, זה לא ילך. אתה בא מביטוחי מנהלים, אתה בא מפרמיות, עוד היו עמלות אז, חבר'ה, אני מצטער. אני מבין מחברים ומכם מה קרה בינתיים. עצוב. אומרים שזה כמו באמריקה, נדבר על זה אחר כך. בכל אופן, אני יוצא לכמה פגישות ואני חושב, אם אני הולך ככה, אני לא הולך לשום מקום, אני לא ארוויח פה כסף. מה אני הולך לעשות? אני צריך איזשהו שותף, אני פה, אף אחד לא מכיר אותי. בקליפורניה, אם אתה לא מחותן איתו, אתה לא עושה איתו עסקים. אם אתם לא חברים ומשחקים גולף, אני בגולף, לא יודע כלום, אתם לא חברים, אתם צריכים קשר, ואין לי שם, אף אחד לא מכיר אותי, ואוקיי, יש לי רישיונות, אבל מה עכשיו? ואז אני אומר, אבל אני צריך מנוף, אני צריך איכשהו מישהו שיתרום וישקיע את האמינות שלו ואת השם שלו, ופתאום אני חושב לעצמי, רגע, מה, אנשים מחפשים משקיעים לעסק, אני אחפש משקיע במקום של כסף, שישקיע את השם שלו. זה יחסית יותר קל, שישקיע את האמינות שלו במקום כסף. טוב, אבל איך מוצאים מנוף כזה? נזכרתי שבישראל ב5, 6, 7 השנים האחרונות עשיתי שיתופים עם רואי חשבון, וזה עבד נפלא, ואיכשהו הייתה לי גישה טובה לעניין הזה, אז אני מיד זיהיתי כמובן וחשבתי מי האחד שיש לו השפעה הגדולה ביותר, ה-credibility, האמינות וההשפעה והכוח והעוצמה הגדולים ביותר על הלקוח. כמובן שרואי החשבון בכל מקום בעולם, כולל רואי החשבון שכבר היה לי בארצות הברית, שכבר היה לו רישיון, אלה אנשים עם ההשפעה. טוב, אני פותח דפי זהב, באנגלית כמובן, yellow pages, בערך חשבונאים ורואי חשבון, לא בעברית, באנגלית. אני עושה רשימה של כל אלה שמופיעים בשמם, כי אני צריך לפנות למישהו בשמו, אישית כמובן. אתם יודעים איך זה בטלפון, אנחנו שונאים לדבר בטלפון בעברית, תראו לכם איך זה בשפה שנייה. אני נושם עמוק, ממציא איזשהו פיץ', זה נקרא, מה אני הולך להגיד. אני מחייך חיוך גדול, כי אני תלמיד של ענקים שלימדו אותי שלפני שאתה מחייג, קודם כל אתה מחייך. על החיים ועל המוות אני מחייג. שלום, אפשר לדבר עם סטיב, חבר שלי מהפלמ"ח. שלום סטיב, מדבר טיבי זוהר. אני מחפש רואה חשבון טוב שאוכל לעשות איתו עסקים. האם הגעתי למקום הנכון?